דיברנו על מלכות. אדם הולך על עצמו, הולך על המעשים שלו. יש עוד סוג של מלכות. אתה עושה מצוות, תמלוך, תעשה אותם בצורה שהכל לשם שמיים. אחד מגדולי הצדיקים המפורסמים, ידוע לנו, האחים הקדושים, רבי אלימלך מליז'ינסק, אחים רב זושה מנפולי. שתי האחים הקדושים המפורסמים, רב זושה מנפולי. הוא היה, כידוע, התקופות הארוכות היו הולכים בגלות. לא פרסמו מים בכלל. פעם הגיע לרב שלו, רב זושה מגיע לרב שלו. אומר לו, הרב, נו, רב זושה, יש לך בת לנישואין. למה אתה לא מתחיל לחפש לחתן? יש חתן, כבוד הרב, יש חתן מתאים. אין בעיה בשידוכים. נו, ומה קורה? כסף מניין, צריכים כסף. אני אין לי. אומר לו, הרב, תגיד לי, כמה יעלה לך כל ההוצאות החתונה בדירה בסחירות? 200 רובל. תשמע, קח ממני 300 רובל, 300. גם סמלה לאישה, גם סמלה לכלה, יש לך הוצאות, גם לך חליפה תקנה. אבל תזרז את השידורים, תזרז. מוציא סכום, כסף גדול, הרבה כסף. שכך, לך, תזרז את החתונה לבת שלך. טוב, כבוד הרב, בשעה טובה. הוא הולך, שמח, עם הכסף מזומן, יבוא לבית, ייתן את זה לאשתו, איי, איי, איי. בדרך, תחסם בזה אכסניה, והוא שומע, ערב יש חתונה. יש חתונה ערב פה, מתחתן חתן וכלה. נו, אני אשתתף גם כן. מגיע החתן, נכנס, ואחריה באה הכלה, ואמא של הכלה באה, ושומע בכי וצעקות, מה קרה? תושב שואל, מה קרה? לא, מה להגיד לך? החתן ביקש סכום כסף, והאימא של הכלה היא אישה אלמנה, והיא תומה, הבטיחה לו כל הכסף, ונו ומה? וזה נאבד לה. כיסו אותה. והחתן אומר, אני בלי כסף מזומן, לא רוצה צ'ק דחוי. ידחו אותי. רוצה כסף מזומן. בלי זה אני לא ניגש לחופה. פיפוחה, מה היא תעשה? אז הוא ניגש לשאול, כמה היה הכסף שהובטח לחתן? הוא עשיר גדול. כמה היה? 300 רובל. שואל, איך היה הכסף? איך היה? בחבילה אחת, כמה שטעות? לא, ספרת מה אני אגיד לך. כל עשירייה לבד, עשירייה ועשירייה ועשירייה, הכל, שמתי את זה. הוא שומע, אני חושב שמצאתי משהו, אני אבדוק. ישר הלך לחלפן, החליף את הכסף שלו כמו שהיא אמרה לו, ובידיים יש בעות, סדר את זה, והוא חוזר בחזרה, אוי, איזה נס, איזה נס. בדיוק, 300 רובל, כמו שאמרת, מצאתי את זה. קח את זה בחזרה. כולם שמחים, תודה רבה לך. חכו דקה, דקה, אומר להם. דקה. אבל מגיע לי על זה דמי תיווך, דמי מציאה. לא? אני רוצה 50 רובל לעצמי. מה? כמו 50,000. מה אתה רוצה? מצאתי. אני מצאתי, מביא בחזרה. תן לי כסף. מה? מה פתאום? על פי ההלכה, אסור. יש לך מצווה לשם אבדה? איפה כתוב בהלכה? הפוך מצווה. לא, לא, אני לא רוצה, אני רוצה... מי הבלגן? פתאום מגיע פה הדודים והזה, והרב את המקום. זו שלא מכירים אותו. מה זה? אני רוצה כסף. תנו לי פחות. אין מרות, תופסים אותו בכוח, מוצאים את הכסף ממנו. כן, 250? מה 50? זה פה. קשרו אותו מכות, אין דבר כזה. מוציא את 50 שהוא בלמנו. אתה לא מתבייש. אישה אלמנה מסכנה, והכלה עומדת פה? אתה מצאת את הכסף, תגיד תודה רבה. סגרו אותו באיזה חדר, לא תבוא לחתונה גם כן. לך מפה. ביזיונות, טוב ונגמר, בני הרעש. לא נגמרה. רבותיי, שימו לב טוב, חוזר לבית בלי שקט. אחרי כמה זמן, הגיע לעיירה, הרב של רב זושה. הגיע לעיירה. הרב המקור בא אליו. שומע לכם? תגיד לי, תראה, אומר לו. יש לך תלמיד, רב זושה? אני לא מבין. לא מבין מה הוא עשה. מה? זה הסיפור היה, מצא את הכסף, והוא רוצה עוד כדמי תיווך, אני לא שהוא מצא. איזה חי בן אדם זה. רוצה עוד 50 רובל? מה עשה לו?
מה שלנו? מה שלנו לא. קיבל, קיבל כמו שצריך, גם סטירות וגם מכות, ובלי כסף. תחנך אותם. רב זושי שלי ככה עשה? מה אתה אומר? הצדיק הזה? טוב, נקרא לו, נקרא לו. אני יושב פה. קיצור, שרואה, אגלון שיביא את הרב, את רב זושי לפה. זושי מגיע, רואה את הרב שיושב. הוא לא שב, שב, רב זושי, מה עם הכסף שהבאת לך לבת שלך? שותק, ספר לי מה היה. ככה אתה מתקוד הרב, תראה. ראי, הכסף שלי הבאת לי נכון, אבל ראיתי פה אישה מסכנה, אלמנה, נבדה כסף, ואין אף אחד לא עומד בו. החלטתי את הכסף שלי להביא לה. טוב, טוב רב זושי, ידעתי. אבל מה התרגיל הזה שאתה רוצה את בתיווך, את המציאה, מה זה? לא, תראה ככה את האמת בו דרף. אתה יודע, החלטתי להתגבר, לקחת כל הכסף לבת שלי, להביא לה אישה אלמנה אותי. יצרה אומר לי, עכשיו אתה צדיק גדול. תראה איזה כבוד, יעשו לך איזה כבוד. אמרתי, אני אתגבר. עוד פעם באתי לפה. פרטתי את הכסף, שזרתי, אומרת, יצרה, יורזו שתראה, פרט את הכסף. איזה שם יהיה לך, כבוד, יפרסמו בעירה, שאתה כזה. אמרתי לעצמי, אני רוצה לעשות את המצווה בלי שום כבוד. לא יכבדו אותי, תעמוד תחת החופה, תקבל ברכה, בזכותך. אני לא רוצה לזכות במצווה שאני אתגאה. אני רוצה לעשות מצווה בלי גאווה. אז מה עשיתי? כאילו אני רוצה כסף, כאילו לעצמי, ביזו אותי, שתי סתירות, שתי יריקות, ביתה, וגם בחדר, בחופה אפילו, כמו איזה אחד נוכל. הכסף הוא של הבת שלי, הכל שלי. ואני לא רוצה שירגישו אפילו שעה עשיתי משהו. במקום טובה לקבל עוד מכות, זה המצווה שלמה. הוא חיבק אותו, אתה רואה? אומר לרב של המקום, אתה מסתכל, מי זה רב זושי שלי? מי זה רב זושי היקר הזה? אתה רואה הצדיק הזה מה הוא? במקום שהתפאר הפוך, הוא עשה וידע שיקחו את הכסף, וידע שלא יישאר כלום ממנו, הוא עשה מצווה לשם שמיים, רבותיי, זה נקרא אדם שלם, זה נקרא מלך. זה נקרא מלכות על עצמך, זה מלכות. אתה עושה מצווה. תעשה מצווה, הכל נכון, הכל נכון. אבל הדרגה גדולה ביותר שיש. שתקבל לא, אפוא, ביזיונות במקום שכר. במקום כבוד שרוצים לך. כבוד מדומה בעולם הזה. זה מלכות של בן אדם. יהיה רצון. זכות רב זושי מנפוליט. יעמוד לנו ולכל ישראל לגאולה שלמה וכן יהיה רצון ונאמר אמן.